הבצל. בכפר מרוחק בין הרים ושדות גר לו בצל קטן עם שאר הפקעות. החליט הבצל לצאת אל הרחוב, למסור לשכניו ברכת בוקר טוב. תחילה הגיע לאדון גזר, אך אוי, מה ראה? הוא ישב בגינתו היפה ובכה. מה קרה? שאל הבצל בפליאה. אל תשאל, ענה הגזר. אוי, תקעתי את הזרת בקצה המיטה. המשיך הבצל לגברת צנונית, גברת גבוהה ומאוד קפדנית. 3 נקישות דפק על דלתה, כשלפתע שמע יבבה עמומה. הכל בסדר? שאל הבצל בחמלה. כן, כן, חמוד, פשוט צפיתי בתוכנית עצובה. וכך הלך הבצל בין שכן לשכן, האחד מתייפח, השני מתבכיין, עד שלבסוף עצר וקבע, אצא למסע, עוד לא מאוחר, אמצא את מקור הבכי בכפר. הוא חיפש בנחישות בנחלים והרים, בכל המדברות ובשני הכתבים, בערים, בשווקים, בחוות מחשבים. ולבסוף, כשחשב את ידיו להרים, הוא מצא. על שלט בודד נכתב בקצרה, למכור כל הבכי, המשך למערה. הוא נכנס מלא ציפייה, אך מולו עמדה רק מראה. הבצל הביט בבבואתו דקה ארוכה, הצטער עמוקות והזיל דמעה. הוא קילף מעצמו שכבה, ועוד שכבה, ועוד שכבה, עד שלבסוף לא היה. ומאותו היום אף פקעת בכפר לא בכתה, לא כשצפתה בתוכנית טלוויזיה, ולא כשהזרת נתקעה במיטה, לא בעצב, לא בשמחה, לא בהולדת הנכד, ולא בלוויה.